אני מעורב בשוברים שתיקה בעצם מההתחלה, מכיוון שהיה לי איזשהו רגע שהבנתי שאם אני לא אספר את מה שעשיתי בשטחים, ואם חבר'ה כמוני לא יספרו את מה שאנחנו כחברה עושים בשטחים, אף אחד לא יספר את הסיפור האמיתי. התקשורת הישראלית לא מספרת את האמת, ואנחנו כחברה עושים הכל כדי לברוח מאחריות ובאמת לדעת מה שנעשה בשם שלנו. ולקראת סוף השירות שלי היה לי רגע של הבנה שבו הבנתי שאנשים בבית לא יודעים גם בגללי. ולי ולכל החברים שלי ששירתו יחד איתי בשטחים ועשו את מה שאנחנו עשינו ושברו את הרכוש של הפלסטינים שאנחנו שברנו והתעללו באנשים שם שאנחנו התעללנו בהם, בגלל שאנחנו לא סיפרנו את זה חזרה הביתה, זה לא הגיע הביתה. ואנחנו לא כפינו על התקשורת הישראלית לספר את הסיפור. ומה שאנחנו מנסים לעשות בשוברים שתיקה הוא בדיוק את זה, להשלים את החסר. לבוא ולהציג את העובדות, להביא את המציאות, למי שלא היה שם, למי שלא ראה את זה בגוף ראשון, למי שלא הריח את הריחות ולא עמד מול המראות. כי כששולחים אותי לשם לעשות את העבודה, כולם צריכים לדעת מה זה אומר לעשות את העבודה. כי אם אנחנו, כשאנחנו שם, אנחנו בשם של החברה שם. אנחנו השליחי ציבור, והציבור צריך לדעת מה שליחיו עושים. באיזשהו מקום אני רואה את הפעילות בשוברים שתיקה בעצם כשירות קבע. באיזשהו מקום לא השתחררתי מהצבא. ואני אומר את זה לא בציניות בגלל שאני עובד הרבה. אלא אני אומר את זה באיזשהו מקום מתוך הבנה שזה החובה האזרחית, המוסרית, היהודית, האנושית. איך שתקרא לזה. אני חי פה, זה הבית שלי, ואני חייב להיות מעורב. ואני חייב לקחת אחריות על אולי הדבר הכי הכי משמעותי שהחברה הזאת מעורבת בו, וזה השליטה על הפלסטינים בשטחים. כיבוש צבאי שממשיך למעלה מ-40 שנה על כל מה שזה אומר, על כל ההשחטה שזה אומר, ועל כל מה שזה עושה להם, על כל מה שזה עושה לנו, ואנחנו, בעצם התפקיד שלי, התפקיד שלנו בשוברים שתיקה, הוא לדאוג לכך שהחברה שלנו לא מצליחה לברוח מהאחריות ולחסות על ההשלכות של המציאות הזאת.